הזדמנות, מתחילים מיימר חדש, זה גם כן עניין יסודי וגם עניין שקשור למשיח. כלומר שיש פה סוגיה, בעצם סוגיה בצידה שאפשר בעצם ללמוד, אין אחר כך, אין סוגיה שלמה בעניין הצמצום, גם על עניין המסירות נפש וזה שהגאולה מגיעה על ידי מעשינו ודעשינו. יש פה כמה וכמה עניינים מרכזיים שאנחנו לומדים פה, לומדים פה במאמר, אבל אחד הדברים זה גם ללמוד, פשוט איך ללמוד במאמר של הרבי כמו שצריך. אז נתחיל, בטח נקרא את המאמר ולראות איך שהרבי בעצם בונה את המאמר על יסוד המאמר של הרבי הקודם, והרבי מסביר את הדברים, מסביר את הדברים בצורה נפלאה. הרבי מתחיל: ונוחה עולה ברוח השם ויריחה בירס השם וגור זה מכה. וזה הפסוקים שמובא בישעיה על משיח, ובפשטות ונוחה עולה ברוח השם מדבר על משיח, ויריחה בירס השם זה גם כן על המעלות של משיח. מה זה משיח? שיהיה לו, זה גם סוג, כמו שבנוחה עולה ברוח השם אז מדבר על זה שיהיה לו איזשהו גילוי מיוחד, וגור זאב מכבש כבר מדבר על המצב של העולם. אז הרבי מצטט מהמיימר של הרבי הקודם, שיש פה שלוש שלבים, ששלושת השלבים בעצם הולכים יחד. מסביר: ובאר מרי וחומי אדמו מאמור דיבר מס כזה שראיתם ונוחו טוב של פס, שפסוקים אלו מתאר הנביא ביאס משיח זקן שיובל לגולנו ומרו בימינו עומד, ואומר בזה כמה דברים מנוגע למלך המשיח והנהגתו. זה הלשון של הרבי הקודם. זאת אומרת, הרבי מצטט ציטוט מהרבי הקודם, שהפסוקים מדברים על מלך המשיח והנהגתו. למה הוא כותב הנהגתו? זאת אומרת, בפשטות, איפה כתוב, איפה מדובר על הנהגתו של משיח? גר זה במקב, זה לא קשור להנהגה של משיח. יריחו בעיר את השם בפשטה, זה חלק ממעלתו של משיח. אז זה מדי כמו שהרבי אומר. כיוון? זאת אומרת שהרבי לומד מהמאמר של הרבי הקודם, שבתחילה מבאר מעלת מלך המשיח עצמו ונוחו לברוח השם, ואחר כך באמת מבאר הנהגתו ויריחה בירת השם. זאת אומרת שויריחה בירת השם זה עניין שקשור להנהגה של משיח. למה זה חשוב להגיד את זה? כי יש מפרשים שלומדים אחרת, יש מפרשים שאומרים שויריחה בירת השם זה באמת מעלה של משיח, יהיה לו איזושהי מעלה מיוחדת, זה לא קשור להנהגה שלו. אבל כאן ויריחו, כיוון שמדובר על הנהגתו, ויריחו לומד שהכוונה בהנהגתו מלך ודון, היכולת שלו לשפוט על פי ריח בסוג של זה, אופן של הנהגה. נכון שזה מדבר גם על מעלת משיח, אבל יש פה את עניין ההנהגה, זה סוג של ההנהגה. מה בדיוק ההנהגה של לשפוט על פי הריח? מה מיוחד בשפיטה על פי הריח? אז אנחנו נראה באמת עוד מעט איך שהוא מדבר על זה. ולאחרי זה מוסיף: וגר זאב מכבש, שהנהגת משיח תהיה באופן כזה שיפעל גילוי אלוקות בכל העולם, לא רק בסוג המדבר אלא גם בסוג החי ואפילו בסוג הדין. זה הרבי הקודם לא כותב, לכאורה הרבי הקודם היה צריך לכתוב מדבר במלך המשיח והנגוסי ופעולוסי באוילום. למה הוא לא כותב בהנהגתו ופעולתו בעולם? יש פה שלוש פרטים: יש מעלת משיח, מעלת ההנהגה שלו והפעולה שלו על העולם. אז פה הרב לומד שמזה הוא לא כותב בפעולו סדוי, לא? סימן שהפעולה בעולם זה פרט בהנהגה של משיח. זאת אומרת, אין פה שלוש פרטים, יש פה שתי עניינים. יש מלך המשיח וההנהגה שלו. מה זה משיח? משיח זה בנוחו לברוח השם, עם כל המעלות שמוסבר מה זה בנוחו לברוח השם. מקומות אחרים הרב מסביר, נוחו לברוח השם זה רוח השם, קשר את זה ליחוד הסעץ, מה זה רוח השם, זה רשו למעלה מכל גדר, ויש עריכות מאוד גדולה בעניין של נוחו לברוח השם. בכלל אני רוצה קודם כל לראה את פשט המילים, אחר כך לראות. אז במילה, אחר כך מדברים על ההנהגה של משיח,
ויריך בירת השם. במילא, כיוון שזה המשיח, זה המשיח וזה ההנהגה שלו, אז זה שהעולם יהיה, זה שהעולם ישתנה ויהיה גיל אלוקוס בכל העולם, זה תוצאה מההנהגה של משיח. זה גופה, יש גם חידוש. כי בפשטס, לפעול גילוי אלוקות בכל העולם, בפשטס, מי, אני מדברים, אני פועל עם גילוי אלוקות, מי יכול להיות כלי לגילוי אלוקות? אדם. אדם שהוא בעל שכל יכול להיות כלי לגילוי אלוקות. אדם שאין לו שכל, לא אדם, דבר שאין לו שכל, מה אני פועל עליו? איך יכול להיות כלי ללוקות? קור מחדש, הוא אומר שהפעולה תהיה לא רק, לא רק בסוג המדבר, אלא גם בסוג החי. ואפילו בסוג הדוימן. גם הדוימן ימושפע מהגיל הלוקוס שמשיח יגלה. מה הרבוס הזה? מה? מה הרבוס הזה? זאת אומרת, לכאורה, אין פה משהו שהוא כלי ללוקוס. זאת אומרת שהגיל ללוקוס הוא כל כך נעלה, זה לא סוג של השפעה שצריך להיות כלי לזה. אני אומר, יש לך שכל, אתה יכול לקלוט. זה כזה גילוי, גילוי עצמי, שהוא לא קשור, לא קשור להשפעה, שאתה צריך להיות איזשהו כלי להשפעה, אלא זה משהו עצמי, שממילא עניין עצמי יתגלה גם, אפילו בדויים, גם בדויים יהיה מורגש הגיל אלוקות. מול אורץ דרס, בפשטה שאומרים מול אורץ דרס השם, מול אורץ דרס השם, אתה מדבר איתי לכאורה על עניין שכלי, על שכל, על, על, על הבנה. שכולם יקלטו את דעס השם. כל מי שיש לו מוח בקודקוד יקלוט דעס השם. מי שאין לו, עבור אותו כאן שאפילו הדומם עצמו יושפע מהגיל של משיח. רגע, אני אמרתי שאני רדעים מזה לא שווה. אז בפרט הזה זה כמו שווה, כן, שווה, איך אתה אמרת? אפילו בסוג הדוימן. כי בכל זאת אתה יכול להגיד, יש פה איזשהו טבע, יש פה איזשהו תכונה, בעל חי, בכל זאת. אתה יכול להגיד, בעל חי יש לו, הוא מפחד מבני אדם, הוא מפחד, יש איזשהו עניין שאתה יכול להגיד, אז פחד השם יורגש גם בבעל חי, כמו שמפחד מאש, אז הוא מפחד, הוא ירגיש גיל, הרגשה, הרגשה יש לו. פה זה עבור, זה לא עניין של הרגשה. הרב מביא בהערה, באור השבע, לאור מהקוסוב, אבן מקיר תיזה. שאבן מקיר תיזה הוא קפיץ מעץ יעננה, שהקיר עצמו, האבנים עצמם יצעקו גיל אלוקוס. הדוגמה שהרב מביא, ראה מדרש תהילים, שם הרב מביא את הדוגמה גם, דוגמה שם שתאנה, אדם ירצה ללקוט תאנה בשבת, התאנה בעצמה תצעק שבת עליהם. זאת אומרת, הגיל אלוקוס זה כל כך חזק, שאפילו הדומם עצמו יחוש, היום שבת, וזו פעולה של איזה חרוץ נושא, את העולם כולו יושפע מהגיל אלוקוס שיעיר בביאס המושיע. עכשיו, למה אני אומר? תסתכלו בהערה 5. אולי לפני סתם מעניין, תראו, הערה 4 והערה 5. הערה 4, הרב אומר, על פי זה מובן ופשוט משמש סיבה, מים הרבה ודויים. מה הרב רוצה להגיד כאן? כיוון שם, כיוון שמדובר על מלך המשיח והנהגתו, ההנהגה של משיח, מדובר על ההנהגה של משיח, אז לכן הרב הקודם רוצה לדייק את זה, שהכוונה להנהגה, לכן הוא מבין מלך ודויים. אם הוא לא היה כותב מלך ודויים, אז היית חושב שיביריך עוד יראת השם, זה חלק ממיילס משיח. איפה מתחיל הנוגוס? לא יודע, אולי, אז כאילו אין פה הנוגוס, אז גור זה תתקלת, לא יודע. לכן הוא אומר, מלך ודויים, להגיד שהביריך עוד יראת השם, זה ההנהגה של משיח. ואחר כך גור זה תתקלת, זה תוצאות מההנהגה. איפה רואים שההנהגה מביאה את התוצאות? שהפעולה על העולם זה חלק מההנהגה? אז זה הרב מביא בהערה 5. אז יש פה גם מעלה ויש פה גם סוג של הנהגה. זאת אומרת, המלך ודויים זה לא רק הוא מריח, הוא יודע מה המצב, זה סוג של השפעה. אופן ההנהגה, איך הוא מנהיג אותך? הוא מנהיג אותך באופן מסוים. הנהגה על פי הריח יש מים, יש במי שלמד ואין נפתוף שני... טוב שאני יודע לב, מדבר קצת על העניין של מלך ודוי, מה פשוט משיח גם על פי הריח. איך זה מבטא על ההנהגה שלו? זה סוג של השפעה. ריח מסמל על גילוי מאוד נעלה. זה שהוא יכול להריח אותך, לדעת, והריח בארץ השם, זה פירוש שההנהגה על פי הריח, זה סוג של השפעה על עם ישראל. זה השפעה על עם ישראל, או שזה משהו מתאבד מהם ישראל? זה משהו משפיע. איך מעניין את זה גם לך? ריח, אני לא אכנס לזה, אני אגיד את זה מילים, ריח זה עניין, ריח קשור משיב את עצם הנפש, ריח משיב את הנפש,
ריח קשור לעצם, זה לכאורה משהו מתאים. אז זה שביריך לבירת השם, הפירוש הוא קודם כל זה מראה שמשיע יש פה משהו עצמי, אבל גם האופן הנהגה שלו תהיה מהעצמיות שלו. זאת אומרת, זה לא סתם הוא משפיע על ספר, משפיע רעיונות שכליים, משפיע תורה, מגלה את העצם. ולכן, ומילא גם תזו נבין גם למה ההשפעה בעולם היא תוצאה מסוג כזה של הנהגה. לכן זה גם מתאים ככה בעולם. תראו בהערה 4, מאוד מעניין, בהערה 5. סתם, זה פשוט, לפעמים לא מתייחסים להערות, אבל סתם לראות שבציונים שהרבא מציין, את הרבא לומד. הרבא מציין, ראו רצי רנח, מספר קליפז. סתם מעניין, הספר הזה, ספר קליפז, זה ספר שהוא תפס בזמן הביסיוסי. זאת אומרת, השני האחרוני, מה? הספר פירוש, שהוא קצת דומה לברבנל, ופירוש. אז הוא מתמרא שם, שעל ידי גאויות צדק, אזור מויסנום, על ידי זה יבגור זה מכבס. כיוון שמשיח יהיה כזה צדק, כל כך צודק, הנהגה שלו כל כך של צדקות, צדק אזור מופנם, לכן, וגם זה מכבס. כאילו אתה שואל למה העולם יהיה מתוקן, למה גאו זה מכבס? כי כיוון שמשיח כל עניינו צדק, אז גם בעולם כולו יש צדק. מה זה צדק? שזה אבן כבס, לא רבים אחד עם השני. זה מעניין, אבל הוא לא מדבר במובן של צידס, כמו שהרב מדבר, אבל הרב מביא כאילו דוגמה בניגלה גם כן, בפירוש, שהצדק של משיח משפיע כל כך על העולם. ההנהגה של הבעלי חיים, דרך אגב, זה כתוב גם בניגלה באמת, שהבעלי חיים ההשפעה, כתוב שישחיס כל בוסו, דל כל אורץ, כשאנשים היו מושחתים, אז זה גרם שכולם בעלי חיים היו מושחתים, בקור המקר, כי שהשחתה כל כך גדולה בעם, בבני אודום, זה משפיע אפילו על הבעלי חיים. גם כן, החידוש הוא שמשיח ההשפעה שלו כל כך גדולה, שהצדק שלו כל כך גדול, שזה משנה את כל ההנהגה של בני אדם. בסדר, אוקיי. זה קשור לגילוי, לעניין של משיח. זה קשור לעניין של משיח. שם זה עניין טכני, אתה אומר, מחנם, אני רוצה להגיד שאפילו בניגלה רואים את העניין הזה שהשפעה של בני אודם משפיע על העולם. פה כמובן זה גילוש, העניין של מושיח הוא כל כך עצמי משפיע על העולם כולו. אני לא, בואו נראה עוד הערה. עכשיו, על פי זה יובן משקוסב המיימר, במלך המשיח והנוגוסי, אף שמדבר גם במצו ואוילום שיהיה, אז תראה, הרב מדייק כל מילה, הרב למד אותנו איך ללמוד מיימר. הרב מפריע לו, למה במאמר של הרבי הקודם לא כתוב והשפעה עושה באוילום? אז הרב אומר, יש לו אימר, זה נכלל ואנוגוס, על פי זה, כאילו מה, מישהו לומד את המאמר שהוא שם לב, אוקיי, ואנוגוסים, מדבר, קוראים, לשונות. אצל הרבי כל מילה מדויקת. למה הפרידיק הרבי כתב רק ואנוגוסי ולא כתב על השפעתו בעולם? כי ההשפעה בעולם היא פרט ואנוגוסי, לכן לא צריך לחזור. הרב גם מוצא לנכון להעיר את זה, מי ששם לב. נכלל ואנוגוסי. עכשיו, הרב מביא בהערה 6, בפסק דין בקבולה דחסידס שכסוב מהם כפשוטו. כל מה שאני רואה שההשפעה לעולם, שהעולם משתנה מהנהגה של משיח, זה אם אני לומד שהפסוק שגור זה מכבד זה כפשוטי. אבל למה הרב מציין את זה? כי הרמב״ם, לומד שזה הכל לא של מחידת. אז מילא זה לך ראייה כל כך על הנהגה בעולם, לפי הרמב״ם. גור זה מכבס, נכון, זה יום ממושיח, אתם מכירים את זה. גור זה מכבס זה רק משהו, מה? אז האמת היא, אתה צודק, אז זה תסתכל, זה השולה הגילה. הכל נמצא אצל הרבי. השולה הגילה, מתרבה מאיר, לאור גם מרמב״ם, שמשיח יתקן את העולם. אז גם הרמב״ם לומד שמשיח יתקן את העולם, אבל, אף שכוונת הרמב״ם מתקן את העולם לסוג המדבר, הוא לא מדבר על בעלי חיים ודוימם. כי הוא מדבר על להתקן את העולם שאנשים יהיו מתוקנים, והראיה היא, כי לדעת הרמב״ם, גם זה אבן כבס, זה משל למה לאומות העולם. אומות העולם התנהלו בצורה, לא יריבו אחד על השני, לא יהיו מלחמות, לא יהיו, היום יש מלחמות בין האומות, שלא יהיו מלחמות, זה בגלל זה אבן כבס, אז זה מושל על אומות העולם, אבל הרמב״ם לומד שיש שתי תקופות. לפי הרמב״ם. וגם הרמב״ם לומד שיהיה תקופה שבגור זה אבן כבס, הכוונה היא כפשוטוי. כן?
אז יהיה זמן שבגור זה מכיר מספיק פשוט, אז גם לפי הרמב"ם יהיה השפעה על העולם, שהעולם כולו ישתנה. כמובן? בסך הכל ההתחלה, ולראות לראות איך לומדים, בדרך כלל זה חשוב להגיד את זה, כי לדעת גם כל מיימר, אתה רואה שכשהרבי לומד מיימר, הרבי מיד, בדרך כלל אנחנו רגילים לפעמים, ולכן כל חסר הרעת כאן, היופי של המיימר, רגילים כזה להגיד את זה, בהתחלה זה דיבור המסחיל או שאלה, ונו להגיע ל... לא, אפילו, אם נכנע לי, אין פה, אבל אפילו הסדר, אחרי הרבי מביא, אחרי הרבי מעתיק את הלשון של הרבי הקודם. אין פה אפילו שאלות, הרבי לא כבר שאל, כמו שזה מהתחלה, הרבי כבר שואל שאלה, הרבי לא שואל שאלה, הרבי פשוט מסביר את השורה, שורה מהמיימר של הרבי הקודם, הרבי פשוט מסדר את הדברים, יש פה שלוש עניינים, תראו בהערות, הרבי מדייק, זה סתם יפה, אני אומר, יש, כל מיימר אפשר לראות את זה ככה, ופשוט לשים לב, ללמוד את זה נכון ולשים לב, זה פשוט נפלא, זה מלמד איך, אם ככה מתייחסים לכל מיימר וככה לומדים, פשוט נהנים מהלימוד, מקבלים פשוט גשמק בלימוד של המיימר. אוקיי, אז זה הקטע הראשון. עכשיו, הרב מביא את השאלה של המיימר, וגם על זה הרב מתעכב להסביר. אבל לפני זה סתם, אני לא בקשר למשיח והנדות, יש בהדרן מבוא, הרבי גם, הרבי מדבר על זה שמשיח, על פעולה שמשיח בעולם. אז הרבי אומר שעניון של משיח זה יחיד. וכתוצאה מהיחיד, אז כיוון שזה עניון, לכן ההשפעה שלו היא באופן אחר. זאת אומרת, אין פה שתי דברים. ביאס המשיח, ואז המשיח יסגל אותה יחיד. כשיש יסגל אותה יחיד, שזה משיח, אז מילה העולם משתנה. זאת אומרת, זה לא שלוש דברים. ההנהגה של משיח, כתוצאה מעניינות, כיוון שעניון זה יחידה, לכן גם אופן ההנהגה שלו זה מבחינת יחידה, לכן זה קשור לריח, קשור למעצב, לכן אופן ההנהגה זה ההנהגה של יחידה. זה מתבטא גם בזה שהוא רואה את השני, הוא מסתכל עליו כמו שהוא מצד יחידה. זה רגע, זה אחד עניינו של משיח, כבר לפני ביאס המשיח רואים את זה, הרב רואה יהודי כמו שהוא מצד יחידה שלו. כיוון שעניון הוא יחידה, אז הוא רואה את היהודי השני, הוא רואה את היחידה שלו. לא עושים לו וזה יתגלה בגיל. זה יהיה עניין של כל עם ישראל, ומילא גם בעולם כולו, יסגל עושה יחיד תשפיע על העולם כולו, שכל העולם כולו יבטא נלוקות, בעצם של מולו עובדי עשה שם. בואו נראה, דייק בא מיימר, לצורך להובין, כיוון שיהיה אז מולו אורץ די עושה שם, לא מצטרפו למלך. זה השאלה שהרגע הקודם שואל, וצריך להבין את השאלה, יש פה עומק בשאלה. מה השאלה למה מצטרפו למלך? בפשטס השאלה, איך שלומדים בפשוט מי שקרא את המאמר של הרבי הקודם, איך הוא מבין? מה צריך עם מלך? מלך צריך כאילו סוג של הדרכה, סוג של הנהגה, להניג אותך, שיהיה לי להניג. ברגע שמשיח יבוא וכל העולם כולו יהיה, יגיל לקרוא, שמאל לאור זה יש השם, אז כולם ידעו מה לעשות, כולם, או לא יצטרכו רבנים, לא יצטרכו מלך להניג אותך, כל יהיה בסדר. מה צריך מלך? אם עולה ואירוע יש מה אחוז, איש ישראל הוא חיים בלוי. אם אין מלך, אין מלכות, אין סדר, יש אנרכיה. אבל אם כולם בסדר, מהיר גיל ללכות, אז הכל בסדר, לא צריך מלך, לכאורה. הרבי לומד, קודם כל השאלה הרבה יותר עמוקה. השאלה הזאת היא נמצאת גם ב... לא ממש, גם בדרך מצטסף הוא מדבר. מדבר על זה. מצטסמין ממלך, של המן. שם יש שאלה קצת אחרת. קודם כל בהגדים, צריך הקדמה. מה העניינו של מלך? למה צריך מלך בעם ישראל? יש מצווה, סיינט עושים מלך או מלך. מצד שני, ששאול ביקש, שעם ישראל ביקשו מלך, שמואל כעס עליהם, אמר להם שעשיתם ככל הגויים, מבקשים מלך, מה זה הדבר הזה לבקש מלך? אז הוא מסביר שם בדרך מצטסכו, מה היה החטא שלהם? הם רצו מלך ככל הגויים. יוציא, הם מביא, ידריך אותם, יוליך אותם במלחמות. זה המטרה של המלך. כן? של להדריך להניג את האדם. אבל בעצם, עניין המלוכה הוא משהו הרבה יותר עמוק. מלך אין על גביו אלא השם אלוקיו. מלך עניינו שהוא בטל הקדוש ברוך הוא בתכלית. זה עניינו של מלך. ולכן, כאשר, עכשיו, והעם צריך להיות בטל למלך. אין מלך ולא עם. איך הוא נהיה מלך?
שהעם מקבלים את מלכותו. ברגע שאתה מקבל את מלכותו של המלך, אז הוא מלך שלך. ואז אתה מחויב לעשות מה שהוא אומר לך. כשאתה מקבל על עצמך את מלכות המלך, את המלך עליך, אז הוא משפיע עליך, הוא המלך שלך. אז הביטול שיש לו לאלוקות, משפיע גם עליך. זה הופך אותך גם להיות בטל אלוקות. זאת אומרת שגם אתה תהיה בטל אלוקות. כן? ומילא, כיוון שזה העניין של זה העניין של ביטול אלוקות, אז כיוון שזה עניין של מלך, להפוך אותו לביטול אלוקות, כן, כמובן שזה העניין. זאת אומרת, מה המטרה של המלך? לגרום לך להיות בטל אלוקות. מה? כי אתה לבד לא יכול להיות בטל אלוקות כל כך, אתה מציאות. המלך הוא בטל הקדוש ברוך הוא בתכלית. אז אם אתה בטל המלך, אז אתה תהיה בטל הקדוש ברוך הוא. למלך אין לך ברירה, אתה צריך להיות בטל. אם המלך אומר לך משהו לעשות, אתה חייב לעשות. מן דמחווה במוחי קם המלכה חייב ניסה. מי שעושה פעולה של היפך כבוד המלך, חייב מיטה. זאת אומרת, אתה נפח להיות, כל עניינך נפח להיות בטל המלך. ברגע שאתה בטל המלך והמלך בטל הקדוש ברוך הוא, אז בעצם גם אתה בטל הקדוש ברוך הוא. אז מטרת המלך הוא לגרום לך להיות בטל הקדוש ברוך הוא. זה מטרת המלך. מה? או, בדיוק, לא. זה בדיוק היה אחר. הם ביקשו מלך, הם לא חיפשו את הביטוי בלכות. הם חיפשו שיהיה מלך, מישהו מנהיג, מישהו שיהיה מצביא, שינהל צבא, יצטרכו למלחמות עם האויבים. הם ראו את זה משהו טכני ככל הגויים. אבל באמת סנטוסים, שהתורה מצווה סנטוסים הולך המלך, תוכן הפנימי של מלך הוא התבטאות ללכות, זה המטרה של מלך. אגב נסביר את זה בארכות בלכות פסיכס, בחלק י' ת'. מה שלומי מסביר כיסר פעם מכיסר, שיש עניין המלוכה לימוד התורה כאילו, זה גם משהו שלומי? זה עוד עניין. לא, כן, זה עוד עניין, כן. יש גם נשיא ויש גם נשיא. זה לא קשור למלך כאילו? זה יכול להיות ביחד עם מלך, את מלך שהוא גם מלך ורע. ומחיר, יש שתי עניינים. יש נוסי ומלך. מלך זה הלב של כלל ישראל. הנשיא זה הראש של עם ישראל. יש מלך שכולל שתיהם. ויש רבינו היה גם מלך וגם נוסי. ישוע גם כתוב, שהוא היה גם את העניין הזה. אבל אחר כך זה התחלק. היו חלק, היו מלכים נפרד ונשיאים, אבל גם דווקא שהיה ביחד. היו, זאת אומרת, זה יכול להיות יחד, זה יכול להיות שתי עניינים. זה יכול להיות. אבל המהות של מלך זה התבטלות ללכות, ביטול ללכות. אתה בטל המלך בעצם, כיוון שהמלך כל עניינו זה התבטלות לקדוש ברוך הוא, וזה בעצם הוא מכניס בך, מחדיר בך התבטלות ללכות. אתה בטל אליו, אתה אין לך ברירה, אתה בטל אליו, וההתבטלות אליו בעצם מביא אותך להתבטלות לקדוש ברוך הוא. נוסי, מדהים, נוסי זה ללמד תורה את העם, זה הראש, זה הראש ומוח של עם ישראל. אנחנו כבר מכירים את זה כבר כדבר כעניין אחד, אבל בואו נראה שנייה אחת. ומילא, אז על פי זה נשאלת השאלה, מה צריך למלך? אם המטרה הוא ביטול אלוקוס, כיוון שכל עניינך אתה בביטול אלוקוס כבר, לא עוזד לו ואימו לא עוזר את השם, כל העולם כולו יבטל אלוקות. אז מה צריך? מה צריך מלך שיפעל לך ביטול אלוקות? אתה כבר מבטל אלוקות. זה השאלה בפשטות. ומה יכול להיות יותר נעלה מהביטול אלוקות שכל עם ישראל יהיו ברמת המצב של הגאולה? למה צריך מישהו שיפעל בך את זה? פשטס, כשאני לומד את הדרך מתעסקו בפשטס, החלתי לומר שיש הבדל. למה יש הבדל? בסוף כל סוף, אם בעולם איזשהו הפרעה, יש קשיים, יש אויבים שמפרים לי מסביב, אז צריך מלך כדי לדאוג להוריד את כל המיניות ועיכובים, את כל ההפרעות. אני רוצה, כאילו, לעזור לי מיניות ועיכובים מבחוץ שמפרים לי לעבוד את השם. אבל אם אני אומר שמשיח יפעל בעולם כולו, בפרט כשהרב לומד על נוגוסי, כל העולם כולו יתבטל ללכוס, זה גורזר עם כבש, אפילו הדוימן יהיה כלי ללכוס, ללכוס יחדור אפילו בדוימן,
אז לא יכול להיות מצב שיש משהו בעולם שיפריע ליהודי לעבוד את השם. לא מבית ולא מבחוץ. אז באמת, מה צריך מלך? מה פשוט מגיע מהמלך? כן, אוקיי, אוקיי. אתה אומר, בסדר. אז צריך להבין, אז מה הוא שואל? אז פה צריך לומר שהשאלה היא עוד יותר. זאת אומרת, כשאני אומר מלך, זה לא רק, מהשאלה אני מבין, בפרט בנקודת הסביר, שיש מעבר לזה שמשיח יביא את כל העניינים האלה, זה גופי שהמשיח, כשהוא נקרא מלך, יש לו איזושהי השפעה באמת שהוא נותן בתור מלך, מעבר לזה שהוא הביא את העולם למצב הזה, יש פה, כמו שמלך. מעניין של זה שצריכים מלך, גם אז, אתה מדבר כאילו שצריכים מלך בכל על להניג את ה... אז זה כבר כאילו, כי זה יכול כמובן לעשה. עכשיו זה כאילו דודך חבר זה לא רק את הפרק, זה רק למה. מה? זה בסדר גלי, אין לך נאמה, אתה יכול להגיד שזה גוף העניין. אבל אנחנו נראה, אתה צודק, אתה צודק. אבל הרבי רוצה ללמוד שכיוון שעניון של המלך הוא רומו אותו עוד נראה, שמעבר לכל העניינים, זאת אומרת, עוד שלב, מעבר לכל מה שמשיח יפעל בעולם, שהעולם יהיה בתוכנית החימות, עדיין יש סוג של השפעה שהיא באופן של מלך, שנרגש שאתה מקבל את זה מהמלך. כן, יכול להיות, הנה חנמי, יכול להיות, בפרט שאתה לומד את המאמר של הרבי הקודם, אתה לא כך רואה את זה, זה נכון שהרבי חידד את זה, הרבי סידר את זה, אז כאילו, לפרט אתה יכול לשאול מיד, מה, זה הכל מגיע למשיח. הוא עושה, זה יש משיח, כאילו, אחר כך יש פעולה בעולם, עולה עוד איזה שם, אז מה צריך מלך? מה השאלה? מה הרב מצטט את השאלה והתשובה, מהשאלה והתשובה משמע, הוא מביא את התשובה, מלך, אתה צודק, כאילו, מלכתחילה, אם אתה רואה את השאלה, אתה יכול להגיד, מה, הנה חנן, משיח פועל את זה, אבל אתה רואה שמהתשובה, אתה רואה שלא זה השאלה. מה מחפשים? מחפשים, מלך פועל בעצם שרואים את זה, אמרת, נראה. מולו דרס השם, כיוון שזה יהיה דרס השם, אז אין פה רואים את המשווה הגדולה. זאת אומרת, השאלה היא, אני אסביר את זה, השאלה היא יותר חזקה. מלך אומר שיש משהו שאתה לא יכול להגיע לזה, והמלך צריך לתת לך את זה. זאת אומרת, אבל מולו דרס השם הפירוש שאני כבר הגעתי לזה. לא משנה מצד מה, למעשה זה נהפך להיות עניין שלי. אחרי שלימד אותי משהו, ואני שם אני קלטתי, זה נהפך להיות עניין שלי. מה לא עוד דרס השם, הארץ מלאה דרס השם. מה אני צריך להיות משיח שהוא זה ש... כביכול, זאת אומרת שאני צריך את המלך, שיש פה משהו שאני צריך להתבטל למלך. המלך נותן לי בצורה של למעלה מהמציאות שלי. המלך נותן לי משהו שאני לבד לא יכול להגיע לזה. עכשיו אני הגעתי לזה. אז זה לא גדר של מלך, אז זה לא גדר של מלך, הוא הביא את העולם למעשה כל הזמן. לכאורה. מלך זה אופן השפעה מסוים. אני משפיע באופן של מלך, זאת אומרת כל הזמן יש מלך ועם, והמלך ועם הוא בעין עריך. לכאורה אין פה עין עריך. זה אולי באמת עיקר השאלה. עיקר השאלה זה כבר לא בעין עריך. ברגע שמשיח הביא את העולם כולו לדעת השם, אז זה נהפך להיות המציאות של העולם. אתה אומר, שצריך מלך, זאת אומרת שיש פה איזה עניין שבעין ערך. לא, הנהגה. לא, הנהגה תמידית. סוג של הנהגה, דבר תמידית, שזה בעין ערך ואתה צריך כל הזמן לקבל את זה מהמלך. כן, הנהגה תמידית, אנחנו לא מבינים. אז בעצם זה לא תמידי, אני אומר, זה כן תמידי, אבל זה בדיוק השאלה. והתשובה היא שאם כל זה שמול לא עוזר זה שם, בכל זאת צריכים לנהגה. התשובה לא תהיה שזה העניין. זה לא תמידי מהמלך הזה. גם אם זה פנימי מהמלך, אז יש פה שתי עניינים, יש משהו מביא אותך למול עוזר את השם, אבל זה עדיין לא השפעה כמלך. השפעה כמלך זה משהו שהוא בעין ערך ממך. זה לא בעין ערך? זה נפח להיות לכאורה בפשטות, זה כבר עניין שני. זה כבר בפשטות. אם מול עוזר את השם, זה נפח להיות עניין שני. כמיים לא מכסים, פרט משהרב לומד, מה זה כמיים לא מכסים? הרב לומד, יש כמיים לא מכסים שזה נפח להיות, זה לא כדבר נוסף. זה הפך להיות המציאות שלי, שהרבי לומד ברחבה על העניין. אז לכאורה, ברגע שעכשיו אני יודע, כמו שאחד מלמד את השני, אחרי שהשני קלט את העניין, והוא הבין, אז הוא לא צריך כל הזמן את הרע. כמו אומן שיצר כלי. ברגע שיצר את הכלי, למה צריך אומן?
הייתי צריך להתחלה וזהו, עכשיו כבר הכלי קיים. אחרי שכבר הבאתי אותך למצב של ביות השם, עכשיו אני יכול לסדר כי אני יכול לבד. זאת אומרת, צריך מלך, אפילו שכל הזמן, לולי המלך, אין לך את העניין, אתה לא יכול לקבל באמת את ההשפעה של, של, של המלך. אז משהו שהמלך, אתה טוב, זה כל הזמן לעניין של מלך. והמלך... הוא לא יגרמח, הוא שואל עדיין, אנחנו נראה, יש משהו שאני לא יכול לקבל בין לך, בוא נראה, זה מה שהוא הולך להסביר. חוץ מהמולך זה השם, כן. אז זה כאילו, זה לא חיסרון במולך עצמו. לא חיסרון, זה לא חיסרון במולך, זה חיסרון בסוג ההשפעה. כאילו בזה, קוד עשה ביור בזה, בוא נראה כמה... כמה שורות. במלוך העניין ההתנשאות, מה שהמלך מובדל ומרומם מהעם, וגם הציוויים של המלך, אף שלכאורה הם תנועה של קירוב, שהמלך מתקרב אל העם להנהיג גם כרצונו, הם באופן של רוממות והבדלה, בדרך פקודה וגזירה. אז קודם הוא מדבר מצד המלך. מה זה מלך? מלך זה התנשאות. כל הרעיון של מלך, שהוא בין ארוך לעם, הוא מובדל מהעם. כיוון שהוא מובדל מהעם, אז א' הוא בין הרי, בדרגה שלו. כתוב, איך כתוב על שאול המלך? משכמו ומעלה גבוה מכל העם. מה זאת אומרת משכמו ומעלה? שאפילו המידות שלו הן בדרגה הרבה יותר גבוהה מאשר, מאשר השכל של כולם. זאת אומרת, הוא היה בין הרי. עכשיו, מה זה הציוויים? לכאורה, מה זה ציווי? שאני מצווה אותך, אני מתקרב אליך, אני מתייחס אליך, אני אומר לך, תעשה ככה או תעשה ככה. לכאורה ציווי זה עניין של התקרבות. לכאורה. אז מה אומרים לי? אומרים לי לא. מה זה ציווי? הוא בדרך קודה וגזיר. כל הרעיון של ציווי שאתה לא מבין. אני לא מסביר לך. למה אתה עושה את זה? כי ככה ציוויתי, ככה צריך. כל הרעיון של ציווי זה לבטל אותך, להראות את הרעין הרך שלך. משפט אחד זה קירוב. עצם זה שאני מצווה אותך זה התקרבות, כמו שכתוב ב-Yen Yang, שהקדוש ברוך הוא מצווה את היהודי זה הקירוב הכי גדול, הוא מתקשר ליהודי, אומר לך תעשה מצווה, אבל בעצם ציווי מראה על ריחוק הערך, שהקשר שלך הוא בגלל שציוויתי אותך, בגלל שאתה עושה מה שאומרים לך, בזה אתה מתקשר אליי, בזה אתה מתחבר אליי. אז בעצם מראה, מצד אחד זה קירוב, מצד אחד זה ריחוק הכי גדול. כן, יש פה שתי נקודות אופיות. מה? המהות של ציווי, מהות של ציווי. כן, בצד אחד זה קירוב, כי עצם זה שאני מצווה אותך, אני מתייחס אליך. אני יכולתי לא להגיד לך כלום, אני מתייחס אליך ואומר לך מה. אבל בעצם יש פה גם עניין של ריחוק. למה זה ריחוק? למה זה ריחוק? כי זה אומר שהקשר שלי הוא בזה שאני מחויב לעשות מה שאתה אומר לי. כך הוא אמר. פקודה, בדיוק. כמו בצבא, פקודה. אתה עושה את הפקודה, אתה מקיים פקודות, אתה לא צריך בלי הבנה, הפוך. כל הרעיון הוא בגלל שזה פקודה. זה מה שאני אומר, יש פה שתי עניינים, יש פה מצד אחד קירוב, מצד אחד ריחוק. כל הרעיון של מלך זה קירוב וריחוק. מצד אחד יש לזה שאני מלך על העם, אני שולט על העם, זאת אומרת, אני המלך שלהם, אני קרוב אליהם. אבל כל הרעיון של מלך זה אומר שהוא בעין המלך. הוא מלך, הוא שולט על העם, הם נתיבים שלו. אין לך למה, יש פה התייחסות, יש פה קירוב אבל הרעיון של מלך הוא פקודות וגזירות. זה תוכן המלך. היכולת דברים שלפעמים הוא מסביר. זה, אני חושב, זה גוף היכולת שהם צריכים לקיים קיום. כן, והאופן הקיום, זה החלק השני. אז מצד המלך יש פה עניין של ריחוק. וגם מצד העם, מה שמקיימים ציווי המלך, הוא לא מפני שהם יודעים ומשיגים את טעם הציווי. כי אם מצד עירת ואימת המלך, שתי עירתו עליך. גם אתה, היהודי, למה הוא צריך לקיים את מה שהמלך אמר? למה הוא צריך לעשות מה שהמלך אמר? קבול עושה, הוא לא צריך לנסות להבין, ולהגיד, כשאני מבין אני אעשה את זה. כל הרעיון שלך שאתה צריך להתבטל ולעשות, אומרים לך, תעשה. אז נמצא שגם השפעה מהמלך לעם הוא באיפה שלהתנסות לעשות. אז פה הרבי הסביר מה הטכן שלו, בקצרה, מה שנוגע לענייננו, שכל העניין של המלך הוא ריחוק בין הרי, וההשפעה של המלך על העם הוא גם באיפה של ריחוק, ומילא גם אצל העם.
והעניין הזה, העניין הזה, העניין הזה זה מה שאני רוצה לדבר. העניין, בוא, אם רגע נדלג לשתי העניינים, נדלג רגע לסוף הקטע. טוב, זה קשה לקרוא את הסוף בלי שיקרוא באמצע. טוב, אני נראה, יש פה, וזה ההפרש בין השפוע של רב להשפוע של מלך. השפוע של רב מה שהרב מתחרב לתלמיד, אופן שהתלמיד ישיג את השכל, והשפוע של מלך היא מובדל עצמם, למעלה מהשכל שלהם. כל הרעיון של מלך הוא להתרשם. בפשטס, בגשמי זה נראה לנו, אוקיי, זה סתם עניין טכני, לקיים ציוויים. אבל בעצם, אם אנחנו מלך אמיתי, מלך אמיתי, הפירוש שיש בו, יש תוכן מאוד מאוד עמוק במלך. למה הוא מצווה אותך? למה הוא אומר לך לעשות ככה? כי מבחינתו זה הדרך להביא אותך, להעלות אותך, לקרב אותך לעולם אחר. אז בזה שהוא מצווה אותך, הוא מביא אותך לעולם אחר שלא לא, לא יכלת להגיע לזה לבד. זה לא הנקודה, מה העניין לצוות אותך? אני אסביר לך. לא, זה לא יכול להיות בדרך הסברה. אין לי שום אפשרות לקבל את זה בדרך הסברה. יש סוג של השפעה שהמלך משפיע עליי בזה שהוא מצווה אותי. בזה שאני מתבטל אליו, בזה שאני לא מסוגל להבין, בזה שאני מרגיש עד כמה אני רחוק, אני מקבל השפעה מהמלך. ואתה אדרם, אם תתקרב יותר מדי, אתה תאבד את ההשפעה הזאת. אין לך יכולת לקבל את ההשפעה הזאת אם אתה קרוב מדי. זה סוג של השפעה שיכול להיות דווקא בריחוק. וזה בעצם מה שהוא אומר, וזה למעלה מהשכל. זה השפעה של שכל, כל העניין של השכל זה להסביר, לרדת לתלמיד, להצטמצם. אבל השפעה של מלך זה השפעה של ריחוק, השפעה של מקיף, השפעה שאני לא יכול לקבל רק בדרך ציבות וגזירה, בדרך התבטלות. כשאתה מתבטל אתה יכול לקבל את זה. והעניין הזה הוא כל הזמן קיים. דרך דוגמה, מה שאנחנו יכולים להבין בחוסית ורבי. הרבי, יש באמת שתי עניינים, גם מלך וגם רב, עוד מעט נראה. יש מה שהרבי מלמד תורה, אז העניינים שהרבי מסביר, זה עניינים של שכל. אז בזה הקירוב, הרבי מסביר, הרבי מעריך בשיחות, להסביר שהחסידים יבינו מה שהרבי אומר. אבל יש איזושהי השפעה, יש השפעה אלוקית שהרבי נותן בצורה של מה? מה? כגון עצם העניין, עצם העניין שאתה יכול להיות יהודי שתומד בהתוודות, לא מבין מילה אחת, לא יודע איזה שיתיון, אבל הוא מקבל כל כך הרבה, וזה גורם לשינוי מהפך שחוזר בתגובה. בעצם יש איזושהי השפעה של אור אליקי, שהוא מקבל בצורה מתיקית, ולמה זה? בעצם, כאילו, כי הרי בזה רבי, בגלל שיש איזושהי נקודה של הבדלה, הוא מובדל מהעם, אז הוא יכול לתת איזה סוג של השפעה, שהיא לא דרך קירוב, לא דרך, אבל דווקא חסיד כמה נזהר, לא לתת שלום, לא לתת יד, כאילו רגש של ריחוק. כי באמת יש משהו שהוא בעין הריח, והעין הריח הזה נותן משהו, לפעמים יכול להיות אפילו יותר מהכירות. יש השפעה שכלית, הבנתי את הדברים שהרבי אמר, כשהבנתי אני יכול גם להתווכח. אבל יש מה שאני מקבל איזושהי השפעה אלוקית, מעצם מהותו, מעריך הוא כוער שלו, מהבדולה שלו. הוא נותן לי גם משהו מהעניין הזה. אז עכשיו, אז לרבי זה לא בדיוק, כי זה לא ככה הדגשה שבדרך ציבות וגזירת, אבל אצל מלך, בזה שהוא יכול לצוות אותך, אני רואה לך, תעשה ככה או תעשה ככה, בזה הוא מבטל אותך. בזה הוא נותן לך את ההשפעה של המה. מובן? דווקא בזה שיש פה נקודה של אין ערך, ואני צריך לצוות אותך, לבטל אותך, זה מאפשר למלך להשפיע עליך איזושהי השפעה שלא יכלת לקבל בצורה רגילה. יש למלך הוא בעין ערך. אז זאת אומרת, הוא משפיע משהו מהעין ערך שלו. וזה שהוא מצד אחד הוא מתחבר אליך, הוא מצווה אותך, אתה מתבטל אליו, אז אתה מקבל את ההשפעה של המלך. השפעה של מקיף מהמלך, שלא יכולת לקבל בדרך הרגילה. בדרך של שכל, הוא לא יכול להסביר לך. זה לא השפעות שהוא יכול להסביר לך את זה, כמו שרב, רב לא יכול להעביר לך את ההשפעות האלה. מלך, כן. כן, אתה יודע איפה דוגמה לזה? אתה יודע איפה דוגמה לזה. כתוב, מן ומח ומוח אמר לך חייב מיסה. מלך על כל דבר קטן חייב מיטה. בתורה, תורה ומצווה, יש הבדלים. יש מצוות, למשל, שחייב מיסה, יש מצוות שחייב קורס, מצוות שחייב מלכס, יש מצוות שאין כלום.
נכון? העבירות, אני מתכוון. למה? כי לא כל עבירה פוגמת ומחייבת אותך מיטה. יש עבירות שאומרים לך, זה פגמת קצת, פה פגמת, כאילו יש הבדלים בפגמים, יש היגיון, כי זה, זה מצווה חמורה יותר, מצווה קלה יותר. אבל במלך, כל דבר קטן חייב ניסה. למה? זה מראה שיש פה איזושהי נקודה עצמס. אז על דרך זה גם ביחס ל... עניין המלוך, זאת אומרת, מלך, מלך מחבר אותך למשהו, משהו, נותן לך איזו השפעה עצמית. שלכן גם הניתוק מהמלך הוא הרבה יותר חמור. זאת אומרת, אם הרב יסביר לך משהו שככה צריך להתנהג ולא התנהגת ככה, לא בסדר, יכול להגיע לך עונש. אבל זה לא כל כך חמור כמו שהמלך ציווה אותך ועשית נגד המלך. זה הרבה יותר חמור. פגמת פה נגד, נגד המקיף הרבה יותר גרוע. איזשהו פגם הרבה יותר גרוע. מה הנקודה שהרב רוצה להגיד משם את הנקודה? אז יש מלך ורב. מאיפה מגיע שתי ההשפעות האלה של מלך ורב? הוא רוצה להגיד, הכל מגיע מהתאר. בתאר יש שתי עניינים. מה זה בתאר יש שתי עניינים? תאר זה הכל הבנה והשגה לכאורה. אבל לא, גם בתאר יש דברים שמובנים בשכל, ויש דברים שלא מובנים בשכל. נכנמי, כמו משפוטים וחוקים, או תאר שנגלת התאר, פנים איזה תאר, יש בזה דרות. כמילה, כיוון שיש, הכל מגיע מהתאר, כיוון שבתאר יש שתי עניינים, אז לכן זה משתלשל שכל סוגי ההשפעה בעולם, התרא, מסתכל בורייס או בור העלמה, אז כל סוגי ההשפעה בעולם הם באופן של מקיף ופנימי. כי בתורה יש מקיף ופנימי, אז המקיף ופנימי זה עניין של השפעה של מלך והשפעה של רב. מה הרב רוצה להגיד? במילא שמושיח, מושיח גם יהיה מלך וגם יהיה רב. אז זה שמו לא עורף זה עושה שם, לכאור מה זה נכלל, לכאור זה עדיין פרט ברב. זאת אומרת, גם, זה חידוש עצום, גם מה שמשיח יפעל בעולם כולו, כל העולם כולו יבטל לקדוש ברוך הוא, זה עדיין נכלל, לכאורה, אולי יש בשתי עניינים, אבל זה לכאור איזה פרט ברב, הוא יגלה אלוקות בעולם, כמו שרב מגלה לתלמיד, לכן זה ישפיע, הוא ינהיג את העולם עם הגילוי שלו, ומילא כל העולם יבטל אלוקות, אבל זה לא מגיע לביטל של מלך. אחר כך יש עוד עניין שמשיח הוא גם מלך, וההשפעה של מלך זה השפעה של מקיף, ואין עריך. מה בדיוק ההבנה בזה? אנחנו נראה את זה בהמשך. הרב לא מסביר את זה עכשיו, רק בהמשך. עכשיו אני רואה, אז אני אגיד, אז הרב אומר, הרב יחדש, וזה גוף מאוד יותר עמוק. הרב יגלה, הרב יוסיף פה, שבעצם גם הרב של משיח הוא מאוד מאוד נעלה. זה לא רב ותלמיד שאנחנו מכירים באופן רגיל. כתוב שמשיח ילמד את כל עם ישראל תורה. איך יכול ללמד את כל עם ישראל תורה? יש שלושת אלפים שהיה כל כך הרבה תנועים, אמירויים, איך אפשר ללמד את כולם תורה? איך אפשר לשבת, כאילו כל עם ישראל ללמוד ביחד בכאלה הבדלי של רמות? אז הוא מוסבר בהרחבה, יש בלכותי תורה, מוסבר אומרים, שמשיח ילמד בעצם של ראייה. מה זה עניין של ראייה? אנחנו נדבר על זה, לא אין לו עכשיו זמן, נדבר על זה אחר כך. ומעלת הראייה הוא מאוד מאוד גבוה, הרבה יותר גבוה, זה לא השגה, זה לימוד תורה במה של ראייה. לא, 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 אז זה הרב שבו. לא, לא, שיש גם משהו. אפילו הרב, אפילו ברב יש עניין של ראייה. כן. זה לא שברב אנחנו, שברב נכון, לא צריך אותו בגלל. גם ברב יש משהו הרבה יותר עמוק, הנה חנמי. אז מלך זה עוד יותר עמוק אפילו מן הראייה. למה אני מחדש? למה אני אומר את זה? כי זה חידוש. כי במאמרים אחרים של הרבי, יש למשל במשכילים יזהירו טוב שחוק, מיימר של אחי של פסח, עכשיו הרבי גם מדבר שמשיח ילמד באופן של ראייה, וזה נראה ממנו שהוא אומר שכידוע שמשיח נקרא גם רב וגם מלך. כיוון שעיקר עניין הוא יעשה מלך, אז גם עיקר הלימוד שילמד באופן של מלך. לכאור משהו של ראייה. זאת אומרת, הרבי פה מחדש יותר מה שהוא מסביר במקומות אחרים. בפשט שהרבי לומד, משיח ילמד תורה, הבנה והשגה, והוא גם יראה אלוקות. הראיית אלוקות זה המקיף. זה באופן יותר מלא. פה במים הרבי לומד אחרת. ארי הסלקוס זה חלק מהלימוד, חלק מהעבון המסור, חלק מהרב של משיח. מה זה מלך? מלך זה באופן הרבה יותר עמוק. אז הוא יסביר איך מגיעים, מה העניין בזה, איך מגיעים לזה, זה כאילו, זה בעצם הנקודה שהרב רוצה ללמוד. אני פשוט לא, גם אין זמן כך להיכנס לעניין של ראייה. מה שאני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד, המטרה באמת של השיעורים, כמה דברים. קודם כל, הרבה פעמים בחור אומר, כן, עברתי למים, אני יודע, אבל לפעמים הרווח, אני חושב, של הדברים, שפתאום שמים לב ליופי, לעומק, לדברים, לדיוקים שהרבה מדייק,
גם להבנת העניינים של עצמם, למיטתם, אז מוסיף דווקא בגלל שזה כביכול, אוקיי, מיימר מבינים את זה, וכאילו, יכול לעבור את זה לבוא סדר ולעבור למיימר, אין לך נמי, אדרבה זה טוב, ודווקא בגלל זה, אז אחר כך ששמים לב כאילו להשלעה, לעומק, לדברים, אז זה מתחדד יותר טוב, וגם, אז באמת המטרה באמת של השיעורים הוא באמת לשים שימת לב, אז לפעמים יש, לפעמים קוראים בפנים ומלמדים פשוט עומק לראות, לשים לב לדיוקים של הרבי, בטח בהתחלה, לפעמים יכול להיות שיעורים שהמטרה היא שיש עניין שצריך הסברה, לפעמים איזשהו נושא שצריך להרחיב עליו, כאילו לתת להסברה כמו שנראה אחר כך, ממשיך, עניין הצמצום וכולו, דברים שיכול לתת שיעור כעניין כללי של מושגים בחסידות, אז גם לומדים את העומק טוב, הבנה, וגם לפעמים ככה מקבלים, אבל המטרה היא שמכל שיעור יצא איזשהו נקודה, אני חושב שהם, ואני אשתדל אולי אפילו לתת את זה בכתב, אם יש לצאת נקודת לדעת, שכל שיעור, זה שצריך לצאת משהו, או תוספת הבנה עמוקה יותר ממה שלנו בפשטס, או איזשהו עניין שיתבהר, איזשהו מושג שיתבהר, דברים שיביאו תועלת לכולם. טוב, הצלחה.